אנחנו קופצים כמה שעות אחורה בזמן, לאולפן ערוץ הילדים, שם פיני גרשון הסכים ללבוש אדום. מה לא עושים למען הילדים? בסון לא התלבש שם וכדורים בפתיחה הלכו ליניב גרין שרק הכתי. בצד השני, רג'י בסט העלה את הגבעה ליתרון 9-3. קומטוס החליף את גרין, פארקר ובויצ'יץ' נכנסו למשחק ומכבי רצה ל-13-0. את הרבע, שרס סגר בשלשה, מכבי כבר מובילה 24-21. דרור כהן עלה מהספסל ונתן כמה מהלכים נחמדים מתחת לסל. פארקר לא התרשם והחזיר במהלך של 4 נקודות. 27 כדורים חוזרים מכבי לקחה במחצית הראשונה לעומת 12 בלבד של הגבעה. ששולטים בריבאונד, גם הרבה יותר קל לרוץ. גור שלף קלה ערב 10 נקודות. רבע שני מצוין של האלופה הקפיץ אותה ליתרון 58-39 בהפסקה. וויצ'יץ' הוביל את מכבי עם 22 נקודות. טל בורשטיין המשיך את הכושר הטוב עם עוד משחק של 15 נקודות. גם ליניב גרין היה כבר יותר קל במחצית השנייה והוא סיים עם 8. לרבע האחרון הגבעה עלתה עם חמישייה שכולה ישראלים. הבולט היה דרור דודי בן ה-21 שקלה 13. מכבי כבר עם הראש בסיינה אחרי עוד ניצחון קליל 108-83. בוא נדבר על הקבוצה, אני לא רוצה לדבר על עצמי, על היכולת שלי. נדבר על הקבוצה, על מה שהיה ומה שיהיה. כמובן שקודם כל באים לנצח את המשחק, ואחר כך זה חלק מההכנה שלנו. וזהו, צריכים להמשיך להתאמן חזק השבוע, יש לנו משחק מאוד מאוד קשה וחשוב. צריכים להגיע מוכנים.